אוקיי, אז בעצם הגיע לי עכשיו חבילה של דמות של לגו צ'ימה, וזה בעצם דמות שחיכיתי לה הרבה זמן, זאת אומרת, רציתי הרבה זמן שהיא תהיה לי, והיא בעצם דמות מלגו צ'ימה עונה 3, שזה בעצם עונת האש מול הקרח. עכשיו אני לא כל כך יודע לפתוח את זה, אז אני פשוט אקרא את זה. כמובן שיש פה אריזה טובה, כדי שהדמות לא תינזק. ואם בעצם נפתח את זה, נוכל לראות שיש פה בעצם דמות שהיא כתומה. עכשיו זה בעצם אומר שזה דמות של הטייגר, או יותר נכון קייב ליון או משהו כזה, שקוראים לו טורמק. עכשיו טורמק הוא בעצם סוג של טייגר כזה, האחרון ממינו משהו כזה, וזה בעצם דמות שרציתי אותה במשך הרבה מאוד זמן, ואני ממש שמח שיש לה, אני יודע שהמצלמה היא לא הכי טובה והיא לא הכי מפוקסת, אבל כן, להתראות.